אוקיי, אז חזרתי, וכמו שהשארנו את זה, עכשיו זה מתבשל עם הכף עץ. ככה במשך, לא יודע, 10 דקות, ומה? אז בקיצור, כן, 10 דקות, משהו כזה. פשוט החלפתי זה בגלל ש... בקיצור, אז רק עוד שמן זית, אם בא לכם מהר. בקיצור, אני אוהב שמן זית, לא יודע לכם. אז אני שמה את זה מאוד. אז אני אראה לכם את זה כשזה מוכן. ביי! נתראה בסרטון הבא, כנסו לערוץ שלי. ביי!